הנה האנשים האלה. מי הם? שם האיש הזה אברהם ושם הנער הזה יצחק. שמו אברהם ושמו יצחק. הנה הנשים האלה. מי הן? שם האישה הזאת רות ושם האישה הזאת נעמי. שמה רות ושמה נעמי. מה אלה? אלה דברים. דברים. מה הדבר הזה? הדבר הזה עץ. הדבר הזה עץ. טוב. טוב. רע. רע. ארץ רעה. ארץ רעה. ארץ טובה. ארץ טובה. הטוב הדבר הזה? טוב הדבר. הטוב הדבר הזה? לא, הדבר הזה רע. הטובים הדברים האלה? טובים הם. טובים הדברים האלה. הטובים הדברים האלה? לא, הדברים האלה רעים. או. A. Ra. Ra. Do. Do. D. D. Re. Re. Ma. Ma. Yad. Yad. Me. Me. Him. Aye. Aye. Shem. Shem.
ראש, ראש, ראש. שמי, שמי. הרים, הרים. בתים, בתים. אברהם. הנה, אברהם. במדבר, במדבר. שם האיש דוד ושם האישה תמר.